Yeah.
Bishna Shiva Lama Foto, Yaha, Hamelech, and
Vayikra Mordechai
mavo el shar hamelech gilbusa ubechol medina umedina mikom asher bar hamelech bedato mahagia evel gadol mayehudim vitzom ubechei yovizkeheid sach vaefer Ah!
Mordechai, Alde,
Thank you.
Ta, ta, venashim, ushalam, lavoy.
ומדינה גם לכל העמים להיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם יויביהם הארצים רוחבי הרכס הפשטלנים אצלם ובעודים ותקופים דבר המלך והדת ניתנה בשושן חבירה Sarbo, Vasarbo, Benoa, Bakanisha, Sarbo, Vaso,
יבוא במשתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יומר השר לחודש הזר שמחה משתה ליום טוב ומשלוח מנהו ישורכו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים על כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים הרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבע עשר לחודש הזר ואת יום חמישה עשר בו בכל שנה ושנה הקיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נפח להם מיגון לשמחה ומאלה ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי כמה Malchus, Achashverosh,
Tanisha. Oh my God.